יופי. מוכן? זהו. מוכן? שי זלצר, מקצה ירי, ברטה באר שבע. אנחנו במרחק של 5 מטרים תכף נמדוד. אקדח זיג זאואר 211 GTO. אקדח פרוק. פטיש לפנים. אוקיי. שימו לב, מטרה נקייה מפגיעות. מרחק 5 מטרים. יש פה מרחק 5. מחסנית 3 כדורים. מחסנית 10 כדורים. 116 500. תראה רגע מועד. כן, 116 500. חשוד. קיבלת אולי משהו עדכני יותר? שומעים את זה בסרטון. אתה יכול לחזור אליי בבקשה עוד 12 דקות בערך, אני באמצע ירי. תודה. רק תגיד אם רואים. רק שאני אגיד לך לעצור, תעצור. אוקיי, תהיה מרוכז, תוריד אוזניות. אנחנו במטבח חם? כן. תודה. 11 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. טווח קר. מראה מחסניות. שימו לב. אתה רוצה להוציא את זה משם ולהביא לא. או ללכת לשם? אני מקרב את זה. מטרה. שימו לב לפגיעות. יש כדור בתוך כדור. אוקיי? כדור אחד וטווח של 5 מטרים. חברים, שיהיה בהצלחה לכולם. היה לי מיס אחד. למה? יש לך כדור בתוך כדור שם. לא, אחד ברח. נגיע בכף, נחשב. נחשב. יאללה, זה הכל. אני אשלח את זה, וזה הכל.